הלו. הלו? כן. שלום, הגעתי למונית? כן. תשמע, אני רוצה, תיקח אותי מדורה עד כיכר עצמאות. רציתי לדעת אולי כמה זה עולה סך הכל. כמה אתם? אנחנו 5 אנשים, אבל תעשה מצווה בשבילנו, קח אותנו כולם. בסדר? 60 שקל. כמה עולה? 60. 60? כן. מה, זה יקר בן זונה? מה, רציני, אורגינל, בגלל שאנחנו, אתה חושב אני תייר מצרפת, אז אתה לי ככה יקר? מה, באמת אתה עושה לי מחיר של בן זונה? מך באמת, סלח לי שאני מדבר ככה, אבל זה, אנחנו כבר, אתם משפילים אותנו עם המחירים שלכם. אחי, מה יש לך? מה, דפוק אתה? תגיד מה, אתה בסדר? זה המחיר, רוצה מה זה בבקשה, המחיר? לא רוצה. תדחוף לתוך הכוס של אמא שלך, espèce de fils de pute, va. זה באמת, תדחוף לתוך הכוס של אמא שלך? אתה רוצה לדחוף לכוס שלה עם אמא שלך, יא בן זונה? אני מדבר איתך יפה, למה אתה מדבר ככה? תקשיב, יא בן שרמוטה, איפה אתה נמצא? אני נמצא ברחוב נחום 9, בדורה. אתה בא לקחת אותי? כן, תחכה לי שם, אני בא לקחת את כוס של האמא שלך. אתה, כוס של האמא שלך, יא בן זונה? אני רוצה באמת למה אתה... אני אגיד לך עכשיו, אני מדבר מקל הלב. אתה בגלל... תקשיב טוב, תקשיב, יא בן זונה, 60 שקל, רוצה בבקשה, לא רוצה, לך תלכת. אתה יודע מה? 58. הלו. זה שוב אני, אתה בא לקחת אותי או לא? אני לא מבין. תגיד, מה, אתה בן זונה באמת? תגיד לי מה בא לך לשגע אותי, אני לא מבין. אני לא מבין, אבל אני מחכה... מה המספר טלפון שלך? תביא לי מספר טלפון שלך. אני מחכה בלילה. תביא לי מספר טלפון שלך, יא צרפתי בן זונה. אבל אני מחכה שנייה, אני מחכה בלילה. תביא את המספר טלפון שלך, יא בן שרמוטה, יא בן זונה. תביא את המספר טלפון שלך. אבל אתה לא מבין. אתה רוצה להביא את המספר טלפון שלך או לא? אני אביא לך את המספר. אתה רוצה את המספר טלפון שלי שתחזור אליי לבוא לקחת אותי? כן, אני רוצה את המספר טלפון שלך. אתה לא מבין, אני אתן לך את המספר שלי. אני שואל אותך איפה אתה, יא בן זונה. אני אמור לחכות לך, אני בכוס של אמא שלך, יא בן זונה. אתה שומע אותי? כן, אני שומע אותך. בוא תשמע, אני לא מבין למה, יא חתיכת כוס של האמא שלך 1000 שרמוטות, למה אתה לא בא לאסוף אותי, יא בן זונה? למה אתה בן זונה גדול, זה למה אני לא בא לאסוף. למה? קר לי בחוץ, קר לי, אני לא רגיל למזג האוויר. קר לי בחוץ, יא בן זונה, אני אקח את אמא שלך לחמם אותי, אתה רוצה שתבוא להגיע פה לאסוף אותי? אתה רוצה שזה מה... קר לך בחוץ? espèce d'enculé de taras, espèce de pédé, va. espèce d'enculé אמא שלך זונה, אני לא מבין, מה אתה לא רוצה? אמא שלך זונה! יא בן שרמוטה, אתה יודע מה? קח את המספר שלי. לא, אמא שלך, יא בן זונה, איפה אתה נמצא? תחזור אליי, עולה יקר. מה המספר טלפון שלך, עולה יקר, כושר לאמא שלך, מה המספר טלפון? 057 057 813 057 813 4500. ביי. ביי, תודה.